שלום, שמי רועי, אני אנסה לעשות לכם איזשהו הסבר קל לגבי השימוש בזום כדי ליצור את סרטון הווידאו שיוצג בסוף האקתון. מה שאני מציג לכם כרגע זה את מסך הזום שלי, פתחתי פגישה רגילה, רשמתי פשוט New Meeting ואני כרגע עובד מול New Meeting לבד עם עצמי, אף אחד לא נמצא פה. אני לוקח את הכפתור שנמצא בצד שמאל למטה של המסך של סטופ וידאו ונכנס ל-Choose Virtual Background. מה שאתם תעשו בעצם זה תיצרו שקפים שהם אותם תוכלו פשוט ליצור, להפוך אותם לאיזשהו JPG, כלומר קובץ תמונה רגיל לגמרי. מי שלא יודע איך עושים את זה, פרינט סקרין, כשהפאורפוינט או פרצי או כל דבר שמשתמשים בו פשוט מוצג במסך גדול, לוקחים תמונה גדולה של כל המסך ושומרים את זה כקובץ, כתמונה בשם 1, קובץ מספר 1 היא 1, 2, 3, 4. מה שאני עושה זה בעצם תוך כדי ההצגה, אני יכול להוסיף פה, כמו שאתם רואים, אני יכול לבחור, להוסיף או תמונה או וידאו שהם יהיו הבקגראונד שלי. אז לצורך העניין אני מוסיף תמונה, כבר הוספתי אותה, אבל אני אקרא לכם כדוגמה, שמרתי על שולחן העבודה שלי את השקפים, שקף מספר 1, אני עושה לו open, אני יכול לראות את כל השקפים לפני תחילת ההצגה, ואז בעצם שימו לב, אני כרגע מציק את השקף, הוא נמצא מאחוריי, בגלל שזה מירור, זה מציק נורא, אז צריך ללכת הצידה קצת, כדי לא להסתיר, או אפשר פשוט ממש לעמוד, אולי מחוץ לזמן, פשוט ככה, ואז אפשר לדבר, כלומר להגיד שלום, רועי מצוות XYZ, אני רוצה להציג לכם את הפרויקט שלנו, עכשיו אני על הבעיה 1, 2, 3, אני יכול לחזור למסך, ובעצם תוך כדי הדיבור שלי, או שאני עושה את זה או מישהו אחר יכול לעזור לי, אבל מה שאני עושה, אני פשוט עושה טעינה של השקף הבא, טעינה של השקף הבא, לצורך העניין, שקף מספר 2, כבר טענתי שקף כזה או אחר, לא משנה, ואני ממשיך לדבר. אף אחד לא רואה את הטעינה הזו. אז אני עכשיו סוגר את ההסבר, ושולח לכם, מראה לכם בעצם את הסרטון עצמו, איך זה נראה, כשאני בעצם דיברתי ברקע, והייתי מחובר לאוזניות, ואם צריך, אפשר להשתמש באוזניה טיפה יותר אלחוטית, אינטליגנטית, ללכת אחורה, זה יהיה בכלל מדהים, ויוכלו לראות אתכם ממש כאילו המצגת בגודל הענק. אז אני סוגר את זה פה, ומנסה לראות איך זה נראה.